Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני מבין. יותר קטנה ויותר. והגורל של אלה שהיגרו, יצאו לארצות אחרות, היה בדרך כלל יותר קשה מהגורל של אלה אשר יצאו לארץ ישראל. מבחינה זו. דיברנו, מר כהן, על גירוש יהודים בעלי נתינות פולנית בסוף אוקטובר 38. תתקדמנה ותגיענה לנובמבר 38. כן. מה אתה זוכר? נובמבר, היום ההיסטורי, היום הזה היה יום של השבעה בנובמבר, שהגיע באמצע, כאן בעיתוני הערב, הידיעה שלגציונסט פום ראט, יועץ פום ראט, נורה על ידי לגציונסט יועץ השגרירות פום ראט, שתי מילים, נורה על ידי בחור צעיר בשגרירות בפריז. הזדעזענו מאוד וציפינו להתפטרויות מאוד מאוד חמורות. ישבנו בפגישות וישיבות, רייכספרטרטונג, ההסתדרות הציונית, עלינו היה להמתין התפתחות השתלשלות העניינים. האם נודע לכם שמו של הבחור הזה? כן, הוא פורסם תקף, אם אני טועה, הרשל גרונשפט. דרך אגב, כמה שנים קודם לכן, ירה יהודי צעיר אחד בגאולייטר בדבוס, דוד פרנקפורטר, אשר נמצא עכשיו בארץ, כן. מה היה שמו של הגאולייטר? גאולייטר גוסטלוף, כן. ירה בו, והוא אמר אחר כן, הוא הסגיר את עצמו למשטרה הסוויצרית, ומוסרו שהוא עשה מה שעשה כדי להתנקם בת הפגיעות החמורות וההשמצות של העם העברי. הוא עכשיו בארץ, הוא גר בארץ. כן. ובכן, הוא ישב בכלא בסוהר עד 44. מר כהן, מה קרה אחרי ה-7 בנובמבר הזה? מה? מה קרה אחרי ה-7 בנובמבר 38? אז בערב, ב-9 בנובמבר בערב, קיבלנו הידיעה שפום ראט נפטר, היה קורבן לפצעים שלו, ובלילה הזה, זו היה הלילה הסוער ביותר של כל התקופה הזאת, אומרים עליו, על הלילה הזה הקריסטלנחט, אבל המושג הזה אינו משקף את כל חומרת המאורעות. זה רק החלק הקטן ביותר, מה שנשבר שם היה פה הקריסטל של היהודים. נשברו דברים יותר. שם? בדולח, כן, קריסטל. בלילה התחילו ההתקפות על חלוני הראווה, שמענו את הרעש. על מה? התקפות על חלוני הראווה של החנויות היהודיות, שמענו את הרעש הזה. בבוקר ב-6 נקראתי לטלפון ואמרו לי שברחוב מיינקה, משרד הארץ ישראלי או ההסתדרות הציונית, שיש כנופיה של אנשים. התלבשתי ועברתי, כשבאתי הנה כבר יצאו האנשים האלו, מצאתי את המשרד הזה ברסיסים. חדר העבודה שלי היה פה הרוס והיה פה שלט גדול למעלה משולחן העבודה שלי, רכב für פום ראט. זה גם בהזדמנויות אחרות. וחוטי הטלפון נותקו ומצאתי חרף רב. נקמה על פום ראט. כן, נקמה על פום ראט. עברתי לרייכספרטרטונג בבוקר הכל. איפה זה היה? בקאנטשטרסה זה היה
10 דקות מהרחוב מיינקה, כן. ושם מצאתי כבר התייעצות. שני נציגים יצאו לרייכסקנצלאי ולווילהלמשטראסה כדי להודיע על האירועים בלילה לשטאט סקרטר פון למרס, היד הימנית באופן פורמלי של הרייכסקנצלר. זוכר אתה מי היו שני נציגים אלה? אני יודע, אולי אחד מהם היה הירש, אינני... אותו הירש היה אחד מהם? אני חושב, אבל אני לא בטוח. הירש כן. ואפשטיין אחרים, שני האנשים האלה. הוא השטאטסקרטר לא קיבל אותם, והוא הבטיח ואחרים הבטיחו שתמיד מה שגם יקרה, Ordnung, מה זה בגרמנית? Ruhe und Ordnung wird garantiert sein, den Juden. יבטיחו... רגע אחד, אל תתרגם. הסדר והשקט יובטחו. כן. אבל הם לא נתקבלו על ידי שטאטסקרטר וחזרו. מכל הצדדים קיבלנו אז ברייכספרטרטונג צלצולים מכל הערים הגדולות בארץ, שבלילה הזה, זה עוד לא היה בברלין, לא נכנסו כנופיות של אנשים לדירות, אלא הם שברו הכל מה שניתן לשבור וסחבו את הגברים, לא את הנשים, למשטרה. הם חשבו שזה למחנות ריקוס. מי חשב? אנשים אזרחים בתלבושת אזרחית. טוב, לא במדים. אמרת, הם חשבו שזה למחנות ריכוז. מי? הם האנשים שנעצרו. בכוח שלנו, לא. הם לא יכולים לצלצל. בכוח של כל המשרדים שלנו, משרד ארץ ישראלי וכל קהילות יהודיות. אני זוכר את השיחה עם קהילה ברסלאו, עם הקהילה פרנקפורט, הייתי נוכח בשיחה הזאת. בכל הערים האלו הייתה אותה התמונה, ההרס, הפלישה לדירות של יהודים, שבירת כל הכלים וסחיבת הגברים למקום לא ידוע, אבל הניחוש למחנות ריקוס. כן. בברלין התחיל הדבר הזה רק באמצע היום, ב-10 בנובמבר בשעה 2 קיבלתי את הידיעה הראשונה על מאסר של איש, חבר שלי, שהיום שגריר של מדינת ישראל. הוא היה היחידי, היהודי היחידי שנעצר, ומן האביב שלו קיבלנו כל האינפורמציה. אני לא הבנתי את זה. לא הבנתי את זה. בוודאי, אחמתי. כן? מה? איזה שגריר? מי זה? לא, הוא היה האדם הראשון שנעצר, היה פה... מי הוא? מה שמו עכשיו? דוקטור קורט לוין. זה היה פה היום. קורט לוין. שמו טוקיו, אני חושב, שגריר. שמו עכשיו אחר לגמרי. זה היה המעצר הראשון בברלין שעליו שמעת. כן, כן. אז זה נחלט בזוכני. אני החלטתי לא להמתין לגורל הזה, בוודאי הם באו גם לאסור אותי. הסיסמה שלנו הייתה תמיד להמשיך בעבודה, זה היה עיקר. במחנה ריכוז אי אפשר להמשיך בעבודה. אז הלכתי לאיזו דירה בפרברי העיר, ומהמקום הזה ביחד עם רבים אחרים ניהלנו מה שעוד היה ניתן לניהול. ההתרגשות הייתה רבה. שמענו במשך היום ובשני הימים האלו שרדפו גם יהודים ברחובות, נעצרו יהודים ברחובות, עליהם היה פה למלא מכסה מסוימת. כל שוטר ושוטר קיבל את התפקיד שהוא יביא כל כך וכך אנשים לפי סטטיסטיקה. אם הם לא פגשו את האנשים, הם לקחו מישהו אחר, מי שהלך ברחוב או מאיזו דירה אחרת, כדי להגיע למכסה שהוטלה עליהם. אז דובר בימים אלו על מספר שהמספר הזה הגיע למעלה מ-30,000 גברים יהודים עד בערך 20 בנובמבר. זאת אומרת, המעצרים האלה שעליהם אתה מספר נמשכו מן 10 עד 20 בנובמבר בערך. במשך 10 הימים האלה נעצרו כל הזמן. כן, נעצרו כל הזמן. הבינותי. אז היה פה, בשעת המעצר נמסר לכל נעצר שאם הוא יוכיח שהוא יצא מגרמניה, הרי הוא ישוחרר. זה היה פה ההודעה. ומה זה גרם במשרדים שלך? זה גרם
התנפלות, להתרוצצות, ללא גבול על המשרדים שלנו. המשרדים היו סגורים, אסור להם. הם סגרו, קוכמן בא וסגר את רחוב מיינקה. מתי? איזה יום? כמה ימים מאחר הזמן, אני פה כמה ימים אחרי ה-10 בנובמבר. אני הוזמנתי למקום, המחבואים שלי, וחתמתי על הפרוטוקול. האם גם משרדי כן, משרדי הרייכספרטרטונג, כל המשרדים היהודים נסגרו ונחתמו, הוחתמו. ואז כל העבודה של הצלה הייתה בחשאי בדירות פרטיות רבות. זו הייתה, אני צריך להגיד זאת, השעה של הנשים. הנשים הם היו פה, הם ניצלו את הבעלים, את הגברים האלו. הם עשו את המלאכה. הם הצילו אותם, סליחה. הצילו את הגברים, הם ניסו להציל אותם, לא כולם נמלטו, היות וזה היה החורף הקר ביותר שאני יכול לזכור בגרמניה, ובאו כבר הידיעות הראשונות על מוות של אנשים במכל האפר, אורנן וכל העניינים האלו שאנחנו רגילים לכך. היו זבובים, מכלי האפר, אורנן. על ידי הקור הזה... גלוסקמה אולי, אורנן. כן. והנשים הם עמדו בתורים ארוכים במיוחד לפני הצירויות והקונסוליות הזרות כדי לקבל ויזות, היתרי כניסה לארצות אחרות. אבל אני צריך שוב לקבוע מה שידוע כבר, שלפי תואר של ספר מפורסם, פלנט אונה ויזום, כדור הארץ ללא היתר כניסה. לא היו ארצות רבות אשר היו מוכנות לתת ויזות, היינו במצב מיואש. ומה קרה כשאישה כזאת הצליחה אולי לקבל ויזה אם היא הצליחה לקבל, הוא עבר הדבר הזה למשטרה או למחנה הריכוז, והאיש הזה שוחרר. אז הוא שוחרר ממחנה הריכוז? הוא שוחרר, כן, וקיבל מועד מסוים, תוך שבועות האלו אתה צריך לצאת מן הארץ. אם לא, הוא הוזמן מחדש ואיימו עליו על מאסר. הזוכר אתה את שמות מחנות הריכוז שבהם רוכזו היהודים שנעצרו ב10 הימים האלה? היה, אם אני טועה, זה היה דכאו, בוכנוולד וזקסנהאוזן, אם אני טועה. תודה. מר כהן, האם אתה רוצה לקחת עוד פעם את הרייכסגזצבלט לשנת 1938? כן. איזה עמוד? בעמוד 1579. לתת להם מעמד חוקי ושאפשר שהם ירכזו את רוב העניינים, בתי ספר היהודיים, ענייני סעד וכל הדברים האלו, ויהיה פה האפוטרופוס הרשמי של היהודים שעוד נשארו בגרמניה. הייתי מבקש ממך, מר כהן, לקרוא את הסימן 4 של ההוראה העשירית הזאת. Die Reichsvereinigung untersteht der Aufsicht des Reichsministers des Innern. Ihre Satzung bedarf seiner Genehmigung. תודה. ברשות בית המשפט הגשכ"ם. התאחדות הרייך כפופה לפיקוח מיניסטר הרייך לענייני פנים. תקנונה זקוק לאישורו. להגירה עוד הערה אחת. בבקשה. כן, כשאחרי כמה שבועות נפתחו המשרדים היהודיים. אחרי כמה שבועות אחרי מה? שבועות אחרי 10 בנובמבר, אחרי הפוגרום של 10 בנובמבר, נפתחו המרכזיים, לא הארגונים הפוליטיים, לא ההסתדרות הציונית שנשארה אסורה בצנטרלפאיין ויתר האיגודים, אלא רק מוסדות העזרה כביכול, מוסדות המנהל של יהדות גרמניה. למשל פלסטינה אמט נפתח ולא ציוניסטische Vereinigung בדויטלנד, היא נשארה אסורה. כן, המשרד הארץ ישראלי נפתח מחדש.
הסתדרות הציונית. היא נשארה אסורה, כן. כן. אז כמו יתר הארגונים היהודיים. כן. כשנכנסתי למשרד הזה אחרי זמן מה הייתה המטרה הראשונה שלי להזמין שיחה עם ירושלים. ואני פה קיבלתי הסוכנות היהודית בירושלים וביקשתי את מר משה שרתוק, אז מנהל מחלקה הפוליטית של הסוכנות היהודית, ואמרתי לו, הייתי מוכרח לנהל את השיחה הזאת בצורה זהירה ביותר, זה ברור היה שפיינד hört mit. שהאויב מאזין. כן. האויב מאזין. ואמרתי רק כמה מילים, אני זוכר, אני רשמתי אותם קודם לכן כדי להוכיח זאת. מר שרתוק, SOS, Save Our Souls, SOS, ידוע בכל, Save Our Souls, 40,000 גברים במחנות ריכוז, שלחו לנו מיד סרטיפיקטים, פיקוח נפש. הדגשתי כמה פעמים נפש. ניגש לטלפון גם... פיקוח נפש בעברית? בעברית, כן, אמרתי זאת. וניגש לטלפון גם דוקטור גיאורג לנדאואר, מנהל המחלקה הגרמנית של הסוכנות. חזרתי על הדברים והם, שניהם, הבטיחו שיעשה את הכל כדי לקבל סרטיפיקטים. אבל לצערנו הרב, היה פה התוצאה זהירה מאוד. למרות זאת הצלחנו לעלות ארצה מספר ניכר של יהודים, אבל זה היה הודות לאדם שלפי דעתי נמנה עם חסידי העולם. זה בריטיש פספורט. אומות העולם. אומות העולם, תודה רבה על תיקון. אמרת כאן עברית בית המשפט. מה? תודה רבה על התיקון. אתה מתייחס אל מי? אני מתייחס אל קפטן פולי, בריטיש פספורט קונטרול אופיסר, קצין הדרכונים הראשון איפה הוא עבד? בטירגרטנשטרסה, בקונסוליה הבריטית, הוא היה פה הקונסול הכללי של ברלין, והוא עשה את הכל כדי לאפשר עלייה של יהודים לארץ. בכל הקטגוריות עזר הרבה, ואפשר להגיד שהוא הציל אלפי יהודים ממוות. תודה רבה. כן. האם אתה רוצה עכשיו לעבור בבקשה לפגישתך השנייה עם אדולף איישמן? כן. הפגישה הזאת אוכל להסתמך על חומר שהכתבתי לפני תפיסתו של אייכמן באיזה חוק של דוקטור בל, מה שאינו כתוב בארץ. אז אני זוכר את הדברים האלה, היות וזה היה זמן קצר לפני יציאתי מגרמניה. במרץ, סוף מרץ בערך, יצאתי את גרמניה. סוף מרץ 1939. יצאתי את גרמניה, עליתי וקיבלתי צלצול שהגסטאפו מזמינה נציגי המוסדות היהודיים הגדולים לישיבה בפרינץ אלברכטשטרסה. מה זה היה פרינץ אלברכטשטרסה? זה היה המרכז. מה? לא, תקרב את זה על הדוכן. שאלתי הייתה, מה זה פרינץ אלברכטשטרסה? אלברכטשטרסה היה המרכז הארצי של הגהיימע שטאטספוליצאי בגרמניה. כן. ובברלין האלה הוזמנו לאותו מרכז. הוזמנו למרכז? נכון. כן. אני הלכתי בהיסוסים, היות וכבר הניירות העלייה היו כבר בכיסי, הלכתי לשם. יחד עם מי אתה הלכת בכוח? לא, אני הלכתי לבד בכוח הפלסטינאמט. בימים האלו הייתי גם המנהל הפלסטינאמט אחרי.
המבול של הנובמבר, מה? משרד ארץ ישראלי. כן. היו שם עוד, נפגשו שם עוד היינריך שטל, יושב ראש הקהילה היהודית בברלין. אז היה פה דוקטור ליליאנפלד, מנהל מחלקת הכספים של הרייכספרטרטונג, דוקטור עורך דין קוצובר, אחד מרפרזנטנטים של הקהילה היהודית, ודוקטור אפשטיין, ראש מחלקת ההגירה, wanderungsabteilung של הרייכספרטרטונג בזמן ההוא. והוזמנו לשעה די מאוחרת, אחר הצהריים, ב-6. אני זוכר עוד את המקום באחת הקומות העליונות של הבניין. כן. ושם נכנסנו למקום הזה, היה חבל, מעבר לחבל ישב ועמד אייכמן. כיצד היה לבוש? בתלבושת אזרחית. כן. על ידו, לא רחוק ממנו, ישב על יד שולחן הכתיבה אדם במדע, במה? במדים, קצת עייף כבר. מדים, שב בבקשה, מר כהן. תודה רבה. במדים אשר... שמיים? כן, קצת. אשר היה פה בעל דרגה גבוהה, אם אינני טועה, הוא היה אונטרגרופנפיורר או גרופנפיורר, אחד מן הקצונה הגבוהה של האס-אס. הוא לא השתתף כלל בכל השיחה הזאת, הוא שתק כל הזמן, לא פצע את פיו בנוכחותנו. והפגישה הזאת התחילה ברתחה רבה. אתם בעמידה או בישיבה? לא, אנחנו ישבנו, אז עוד ישבנו. והיה פה, אייכמן התחיל בדבר. הוא קרא, לפניו היו מסמכים של עיתון צרפתי, אמיגרנטים, אם אני טועה פריז טאגבלט, היה איזה עיתון אמיגרנטים צייטון שלא ראינו אותנו כאן בגרמניה, היה אסור בוודאי, והוא התרגש מאוד מאוד שאנחנו פרסמנו עליו בעיתון הזה שהוא אחד הוא קרא לנו קטעים מן העיתון הזה. זה בלוטהונד אייכמן, אני צריך להשתמש בשפה מדוברת, אז זה בלוטהונד אייכמן, בלוט unterlaufene Augen, ein neuer Feind, Judenfeind, אינני זוכר את הביטויים, אבל היו הביטויים החריפים ביותר שקורא לפנינו. הוא האשים אותנו שאחד מן החוק שלנו נתן את האינפורמציה המזויפת והמוטעית הזאת עליו. כן. הוא דיבר על דוקטור לנדאו, יותר מדי מהר. לא, הבלוטהונד אייכמן, כן. זה כלב הדמים אייכמן. בלוט unterlaufene Augen, עיניים שטופות דם. כן. ואז הוא אמר שדוקטור לנדאו, מנהל איטה, שהכרתי אותו טוב מאוד, היה בברלין כמה ימים, בוודאי לא נתנו את האינפורמציה הזאת, מי פה נתן את הדבר, מי נתן את הפרסום הזה. זו היה השאלה הראשונה, היה במצב מאוד מאוד מתוח וצעק עלינו ואיים עלינו בכל האמצעים שבידיו. אף אחד מאיתנו הודע שהוא נתן אינפורמציה, זה היה ברור, זה היה התאבדות הדעת, וזה היה הנקודה הראשונה. אז פנה לנקודה השנייה של הישיבה הזאת, הוא הפנה אלינו לגבי הביקור שלנו בווינה. אני צריך כאן לקבוע מה שאולי עדים אחרים עוד יספרו, שאייכמן הזמין נציגי מוסדות יהודים גרמנים לווינה, שהם יכירו שמה את המוסד הזה, Zentralstelle für jüdische Auswanderung. מוסד מתי זה היה? מתי הייתה הזמנה זו? זה צריך להיות, אני הייתי חולה כאשר
אז במיטה זה היה בערך בחורף ינואר, דצמבר, ינואר, פברואר, לווינה. 39. דצמבר 88 או ינואר 9, אינני יכול לקבוע זאת. אני לא השתתפתי, היות וחפתי במיטה. ואחרים השתתפו בדבר הזה, והוא פנה אל החברים האחרים, דוקטור אפשטיין, שהיו בווינה. כולם האחרים היו כולם בווינה, וצעק להם, פנה אליהם בצורה התקיפה ביותר. ואמר, מדוע אתם פגעתם באיסור המפורש שהוצאתי שאתם לא צריכים לבוא במגע עם היהודים בווינה, עם המנהיגים היהודים בווינה. זה היה אסור בהחלט, ועשיתם זאת והשתמש בביטויים מאוד מאוד חריפים וגסים לסרקטין, קזרן, שטיל, סגנון אחר לגמרי, שלא היינו רגילים לו. והוא הציף אותנו בהאשמות בשטח זה שאנחנו פה הפרנו את האיסור לבוא במגע עם נציגי יהודי וינה. כן. זה היה פה בשני. אז עמד מישהו, אני חושב שטל או אפשטיין, עמדו מקומם ואמרו, אם אנחנו אחרי מה שקרה מבקרים בווינה, אנחנו רשאים, זה רק אנושי, שאנחנו נבוא במגע עם החברים לצרה שלנו שמה, כדי לנחם אותם. הם נפגעו על הגורל הזה, וזמן קצר אנחנו היינו כבר בשלטון הזה, זמן רב מאוד, זה מאוד טבעי ואנושי לבוא במגע איתם, ואתה צריך להבין זאת. זה אמר שטל או אפשטיין, אני זוכר עוד, כאן כתבתי שטל או אפשטיין. כן. אייכמן סיים את הפגישה הזאת עם הדברים בערך, אחרי שנים רבות עם דבר כזה. עוד פעם קורה, אתם תלכו לקונצרט לאגר. זה היה המחנה, המושג הוולגרי בשביל קונצנטרציונס לאגר. קונצרט לאגר, תכן שבחוגי אס השתמשו במושג כזה. אתה זוכר שהוא משתמש במילה הזאת, קונצרט לאגר? כן, כן, לא פעם אחת, כמה פעמים בקונצרט לאגר, שמעתי. עכשיו יצאה מר היינריך שטל להתקפה כביכול. הוא קם ואמר שהוא, אנחנו כולנו מעוניינים מאוד כמו הגסטאפו להגירה, ליציאה המונית מגרמניה. אבל אתם תקלקלו לנו את העסק הזה על ידי הטרנספורטים שלהם מעבר לגבול. בשבועות אלו התחילו טרנספורטים של יהודים לארצות שכנות, לדניה, להולנד, לבלגיה, אם לצרפות אינני יודע, ארצות אחרות בצפון אירופה או במערבה. ובזה הטרנספורטים האלו נשלחו בחזרה, חלקים מהם, חלק של האנשים הספיק להישאר בארץ, הסתתר שמה, חלק אחר הוחזר לגרמניה, רבים מהם נשארו בשטח הפקר, ואחרים נכנסו הועברו לכלא או למחנה הגרמני. זה הגורל מר, ומה היה התוצאה מכך? שהמעצמות האלו, המדינות האלו אשר לא היו כל כך נדיבות עם ויזות, גם סגרו את האפשרות הזאת ומאוד מאוד הגבילו את ההגירה מזאת. למצב הזה התייחס דוקטור שטל כאשר פנה... מר שטל כשהוא פנה לאייכמן. כן. על זה פה, על זה הגיב אייכמן בכל החריפות, הוא אמר במינים מר כהן. סליחה? על השמדת הניירות. אתה אומר כל שבוי. במחצית השעה הזאת השמדתם כל הניירות כי הייתם לימודי ניסיון, למה אתה מתכוון? כן, היות וכל במאסר, קודם לכן בודקים את כל הכיסות. כיסים. סליחה. והם מוצאים ניירות, זה יכול להרשיע אותך, זה יכול להאשים אותך.
אני זוכר זאת מן המאסר שלי, איזה צרות היו לי שנמצאו ניירות שלא יכולתי לפענח אותם או לפרש אותם כמסמכים נגד הנאשם. לכן זה היה כבר סוד מקצועי של מנהיגים יהודים בגרמניה, קודם לכן להשמיד כל הניירות. זאת עשיתם במחצית השעה כן, של ציפייה. כמה דקות, כן, כן. לבית כן, אחרי חצי שעה בערב הוא יצא. במה? אחרי חצי שעה חזרנו מן החדר הזה, ואייכמן לא דיבר כלל וכלל עוד על הנושא הזה, לא על הנושא וינה, לא על הנושא הזה שהתעורר על ידי הביקורת של היינריך שטל, זכרונו לברכה, הוא מת בטרזינשטט אחרי כן. על מה הוא דיבר? והוא דיבר על דבר אחר לגמרי, הוא הודיע לנו שהמוסדות המוסמכים עומדים להקים בברלין השלטונות השלטונות, תודה רבה. Zentralstelle für jüdische Auswanderung. בברלין, לפי הדוגמה של וינה, הוא תיאר לנו עוד פעם... משרד מרכזי להגירת יהודים. והבניין היא קורפורסטנשטרסה, אם אני טועה 16, הבניין של איזה לוז'ה, איזה תא, חרם, והוא תיאר לנו עוד פעם את תהליך הדבר הזה. אמנם החברים כבר הכירו את המצב, היו בווינה, הכירו, הוא אמר שוב מה שהוא אמר, הוא אמר לנו, vorne geht der Jude leer herein, hinten kommt mit allen Papieren heraus. בפנים הוא נכנס, ובסוף הוא יוצא בכל הנרות בידו. לפנים הוא נכנס ומאחור כן. יוצא. זה קורפורסטנשטרסה 16 או 116? אינני זוכר בדיוק, אבל אני חושב 16. אבל אינני זוכר. אינך זוכר בדיוק. הוא דרש דבר מיוחד מכם? הוא דרש מאיתנו, כן. הוא הודיע לנו על כך שהוא רוצה לפתוח בדבר הזה בכמה ימים, זמן קצר מאוד, והוא אמר לנו שאנחנו אחראים לכך. יש לי כמה שאלות. אתה תחכה תמיד קודם לתרגום, מר כהן. Herr Zeuge, Sie haben von einer Abschiedsversammlung für den Herrn Prinz gesprochen im Jahre 1937 und Sie sagten, dass doch ein Mann war von der Gestapo, den Sie glauben, dass es Eichmann war, jeder Angeklagte. Hat Eichmann den Redner unterbrochen oder sonst eine störende Handlung vorgenommen? אדוני העד, דיברת אודות אספת פרידה ממר פרינץ ב-1937 ואמרת כי שם היה איש גסטאפו אשר לדעתך היה אייכמן. האם אייכמן הפסיק את הנואם או הפריע אחרת? התשובה שלי הינה, הוא ישב ורשם זה הכל. Wurde damals schon der Judenstern getragen bei dieser Versammlung? האם כבר אז בעת אספה זו ענדו את כוכב היהודים? לא, ודאי לא, רק שנים לאחר מכן. Waren Sie jemals verpflichtet, den Judenstern zu tragen, solange Sie noch in Deutschland waren? האם אתה היית אי פעם מחויב לענוד את כוכב היהודים כל עוד היית בגרמניה? לא יצאתי מגרמניה לפני שהחובה הזאת, הקרבות הזה, סופק חל על יהודים. Zu dem zweiten Treffen
wo Sie Eichmann, wie Sie sagen, zum zweiten Mal gesehen haben, bei einer Besprechung in dem Gestapo-Gebäude. Sie wissen nicht genau, in welchem Gebäude das war. Sie sagten vorhin Kurfürstenstraße. לפגישה השנייה, שם ראית את אייכמן כדבריך שנית בישיבה בבניין הגסטאפו. אינך יודע איזה בניין זה היה. אמרת קורפürstenstraße. לא, זו טעות, זה היה פרינץ אלברשטרסה. ידוע לנו, אנחנו הלכנו לשם מדי שבוע ושבוע, פרינץ אלברשטרסה. קורפürstenstraße היה פה zentralstelle für jüdische Auswanderung, בניין אחר. הרשות המרכזית להגירה יהודית. War diese Zentralstelle für jüdische Auswanderung damals schon eingerichtet? האם כבר אז כוננה או הייתה על כנה אותה הרשות מרכזית להגירה יהודית? לא, היא עמדה לפני הקמתה. הבנתי מהעת שבאותה פגישה דובר על הקמת המשרד הזה. כן. הקמת עתיד לבוא, הקמת עתידה לבוא. זה היה פה הנוסח. Ja. Waren Sie in dem Dienstraum dieses höheren SS-Offiziers? היית במשרדו הרשמי של אותו קצין אס-אס בכיר? זה לא היה לנו ברור לנו. הוזמנו לחדר מסוים, הלכנו לאשנף למטה, אמרנו שהוזמנו והופנינו לחדר מסוים מהמספר, ונכנסנו לחדר, למי שייך החדר לא ידענו. מי ישב על יד שולחן הכתיבה? היו שני שולחנות, בשולחן אחד ישב הקצין הבכיר, הקצין אס-אס הבכיר, ובשולחן השני ישב אייכמן. Sie haben gesagt, dass Eichmann in Zivil dort gewesen wäre, oder ein Mann in Zivil. Woran erkannten Sie dann, welchen Rang er hatte, dass er einen niedrigeren Rang hatte als dieser Offizier? אמרת כי היה שם אייכמן או אותו קצין בכיר בתלבושת אזרחית? לא, לא אותו קצין בכיר. אייכמן או אותו איש שאתה קורא לו אייכמן. אייכמן זה... אמרת כי היה שם אייכמן או אותו איש שאתה קורא לו אייכמן בתלבושת אזרחית. במה הכרת אם כן את דרגתו? אמרת כי הייתה לו דרגה נמוכה יותר. לא, הבנתי מהעד שבמדים היה רק אחד נכון. הנוכחים בצד השני. כן. וזה לא היה אייכמן. כן, זה לא היה אייכמן. ולנו היה ידוע. בערך הדרג של אייכמן ידענו, היות ואמרנו אליו שטורמבנדפיורר, אינני זוכר מהו היעד בזמן ההוא. אינני זוכר. Ich habe den Zeugen so verstanden, dass er, ohne genau zu wissen, ob es Eichmann war, sah, dass es ein Mann in einem erheblich niedrigeren Rang war, obwohl er in Zivil war. אני הבינותי את העד כך, כאילו הוא, למרות שלא הכיר את אייכמן, חשב שזהו אייכמן, כי ראה הוא חשב שהוא בדרגה יותר נמוכה. טעות מוחלטת, אני מצטער, טעות מצערת. אנחנו ידענו שזה אייכמן בין היתר מכך שהוא התחיל לקרוא לנו את הקטעים על המעשים שלו בפריז טאגבלט או איזה אימיגרנטנצייטונג. הוא קרא על אייכמן ואני גם הכרתי אותו מן הפגישה הראשונה, זה היה אייכמן, ואפשטיין ושטל כולם הכירו אותו, לא היה ספק. ואת דרגתו ידעתם? דרגתו ידענו תמיד, זה היה בגרמניה, תמיד הדרגה, זה לא כמו בישראל, תמיד שטורמבנדפיורר, אונטרשטורמבנדפיורר, אוברלויטננט, לויטננט וכו', זה היה חלק של השם. הייתם בקיאים בדרגות של האס-אס? אני בערך למדתי זאת בזמן ההוא. Ist diese Erregung entstanden durch die Vorlesung der Artikel, wo er als Bluthund bezeichnet war? האם נולדה התרגשות זאת על ידי הקריאה בקול של המאמרים בהם הוא תואר ככלב דם?
התשובה שלי היא כן. Hat man im Ergebnis aber den Vortrag in Ruhe angehört, der von der jüdischen Seite vorgebracht wurde? כן, אולם האם כתוצאה מכך האזינו בשקט לדברים אשר הורצו מן הצד היהודי? כן. היה הרושם, אבל זה סובייקטיבי מאוד, שהקצין הזה הוא ריסן אותו, הוא המתין אותו, מסיסטי. לא המתין אותו. זה לא, זאת אומרת, לא. עשה אותו יותר מתון רצית. אז עשה אותו יותר מתון, ושהיה ממונה עליו, אבל בוודאי הרתיחה באה מן הביטויים במאמר הזה, ללא ספק. Waren die Ausführungen, die von jüdischer Seite gemacht wurden, nicht sehr kühn in einem Gestapo-Raum und konnten das nicht dazu führen, dass die Erregung gesteigert wurde? האם לא היו פרטי הדברים אשר הושמעו על ידי הצד היהודי נועזים במקצת לגבי חדר גסטאפו, כך שהם עלולים היו להעלות את החימה? זו שאלה של מוסר ציבורי. ראינו את עצמנו כנציגי היהדות הגרמנית בשעה מאוד מאוד קשה, וחשבנו שאנחנו צריכים להביע מה שעם ליבנו. ייתכן שזה מועט נועז, חששנו כולנו לעצירה, למעצרים, אבל כנראה זה לא הוחלט. אבל השפה הייתה די נועזת. מה, לא הבנת מה אמרנו? כן, כולנו ציפינו למעצר, זה משהו. כן, למעצר. אבל חשבנו שאנחנו חייבים זאת לתפקיד שלנו, להשיב ולהגיד. ומה שסטל אמר, הוא אמר בעוז רוח נפשי גדול. הוא היה היריב הפנימי שלנו, של הציונים, הוא לא היה ציוני, אנטי ציוני אולי, אבל הכרנו בהעזה שלו, כוח העזה שלו, שהוא ביטא מה שהיה עם ליבו. והטרנספורטים האלו הם גרמו נזק רב להגירה התקינה. טוב, כן. צריך להשיב על השאלה. Ja. Sie befürchten eine Verhaftung. Ist irgendetwas daraufhin veranlasst worden, auf das kühne und energische Auftreten von irgendeiner Stelle, also eventuell von Eichmann? חששתם מפני מעצר. האם נעשה על ידי איזושהי רשות או אולי על ידי אייכמן משהו בעקבות ההתנהגות הנועזת והתקיפה? לי לא ידוע דבר על אמצעים כאלה. Danke, ich habe keine Frage mehr im Zahn. תודה, אין לי עוד שאלות לעד. כמה זמן אחרי השיחה הזאת עזבת את גרמניה? שבועות. אני לא יכול בדיוק להגיד מתי, אבל שבועות מאחר מכן. הרבה שבועות, מעט שבועות? כמה שבועות, שבועיים, 3 שבועות, שבוע אחד אפילו. שבוע אחד עד 3 שבועות. קשה מאוד, לא רשמנו דברים כאלו, היות והייתה ביקורת בגבולות. מר כהן, אתה הזכרת שבהזדמנות שריפת בית הכנסת בברלין, כן. הוציאו יהודים ספרי תורה משם? כן. וראית שהמון גרמנים צוהל כן. שם. האם זה היה היחס הרגיל של ההמון הגרמני לרדיפת יהודים, או האם הייתה הרדיפה מוגבלת לשלטונות הגרמניים? זה קשה להגיד, היות בזמן ההוא היינו די מנותקים מן הנוצרים, היינו במחפואים, היו רדיפות ברחובות, והקשר שלנו היה חלש. אני שמעתי ממקור
אחר, שלישי ורביעי, הירסינג, שהיו נוצרים דתיים, שאמרו היום בתי הכנסת עולים באש. מתי יגיע התור של הכנסיות? אני לא שמעתי במו אוזניים, אבל שמעתי שהושמעו דברים כאלה, במיוחד על נוצרים. אז זה היה בשנת 38? 38, 39. 38. אני לא... אבל אני לא שמעתי זאת, רק זה ממקור שני ושלישי. לא התכוונתי רק להזדמנות הזאת של שריפת בתי כנסת, אלא במידה אתה היית בגרמניה מ-33 עד 39. כן. ואמרת גם שעזבת את ברלין ונסעת לערים שונות. כן. בוודאי באת במגע לא רק עם יהודים, ולא רק עם פקידים נאצים. אז אני שואל, מה היה היחס הרגיל של גרמנים שלא היו יהודים ולא היו פקידי השלטון? צריך להגיד שאני לא באתי במגע עם נוצרים בזמן ההוא. אז היה כבר הפרדה כה, מי שלא חי בימים אלו יודע שהיה כבר מחיצה רצינית בין היהודים לבין הגויים, ולא היה, אני לא זוכר שאני דיברתי עם נוצרי אחד בכל המסעים שלי בגרמניה. מהרכבת הלכתי לאספה, עוד ישבתי עם העסקנים וכדומה, וליבנתי את הבעיות שלנו ושלהם. לא נתקלת באיזה ביטויי התנגדות לרדיפת היהודים? אני בעצמי, אני צריך להגיד, אני לא. זאת אומרת, אבל הדבר הזה לא אומרת, לא הרבה יותר, לא היה לי מגע עם האנשים האלה בזמן ההוא. האם אתה יכול להגיד לנו מה היה מספר העולים לארץ ישראל מגרמניה בתקופה הזאת? נאמר מ-33 עד שאתה עזבת את גרמניה. כן, הסטטיסטיקה היא לא פעלה כראוי ויש פה חילוקי דעות. כן. יש מדברים על 60,000 ויש מדברים על 100,000. האומדנות נעות בין אחרי חצר היו שוב מדרגות ועלינו למדרגות והגענו לאולם הגדול יפה מאוד של ארמון רוטשילד. שם ישב הנאשם על יד שולחן יפה במדים אזרחיים. אתה אומר הנאשם, אתה רואה אותו כאן באולם? כן, כן, אני רואה, מולי, כן. אני... תלבושת אזרחי. לבוש אזרחי. מה? בלבוש אזרחי. בזמנו היה בלבוש אזרחי. מולו ישב עוד איזה בחור צעיר שאני לא הכרתי את שמו, אבל הוא ישב מולו. על ידם עמד אחד, אני חושב אפילו שניים. אחד שאני הכרתי אותו אחר כך זה היה מנהל או הפקיד בכיר של המשרד הארץ ישראלי בווינה. אתה זוכר את שמו? אני חושב שמו היה דוקטור גרין או גרין. בדיוק אני לא יכול להגיד את זה היום. והיה עוד אחד מן הקהילה היהודית שאני ראיתי אותו אחר כך עוד פעם, אבל אני לא זוכר את שמו. אינך זוכר את שמו. כן. כן? וקיבלנו מיד רושם מאוד מוזר, מפני שלא היינו רגילים, למרות הצרות הגדולות והייאוש באלטרייך על המצב אחרי הפרוגרום. בכל אופן ראינו הבדל עצום בין המצב שלנו באלטרייך ובין המצב בווינה באותה תקופה. אני עוד זוכר שהפקידים האלה מן הקהילה היהודית ומן המשרד הארץ ישראלי עשו עליי רושם כמו חיילים מושמעים שעמדו תמיד דום ואפילו לא העיזו להגיד איזה מילה, והיה לי רושם ששם היה מצב מאוד קשה בשבילם ושהם פחדו מכל תנועה שהם עשו.
אחר כך על יד השולחן עמדו שניים אלה והנאשם ומול עוד איש מן הגסטאפו, ואנו עמדנו על יד השולחן בשורה, ארבע. יכול להיות שהיה עוד אחת, אני לא זוכר בדיוק, אחרי כל כך הרבה זמן קשה לזכור את כל הפרטים, אבל אני יודע שעמדנו על יד השולחן. היכן אתה עמדת, מר לינדנשטראוס? אני הייתי הראשון מימין, ופה ישב הנאשם, אני עמדתי כאן, וככה הייתה השורה. אז זה מאוד לא היה נעים לנאשם, והוא קרא בקול רם שאני אחזור 3 או 4 מטרים חזרה, שאני יותר מדי קרוב לו. זה עשיתי כמובן, ואחר כך היה מצב מוזר, אני עמדתי, זה אולם גדול, מי שלא מכיר אותו זה אחד האולמות היפים ביותר שאני ראיתי בארמונות רוטשילד, והוא עמד, אני עמדתי כמעט בסוף של האולם. באיזה מרחק מן הנאשם? איזה 3, 4, 5 מטרים. כן. קודם היה כבר מרחק, אבל המרחק היה יותר מדי קטן, ואני הייתי הראשון בשורה. אחר כך זה היה מצב מוזר שהיינו צריכים לאחר כך ליישר את השורה כדי שלא יצטרך לדבר איתי שם, והם עמדו בשורה כאן כדי לתקן את המצב. אייכמן התחיל אחר כך עם נאם על המצב הלא טוב באלטרייך, הוא מאוד לא שבע רצון מן המצב אצלנו, העניינים לא דופקים, שזה הולך מאוד איטי כל העניין. איזה מצב? ביחס למה? ביחס לאימיגרציה. להגירה. להגירה, כן. המצב מאוד לא בסדר, בהיעדרו, העניין מתעכב מאוד, קשרנו כנראה קשרים עם הפקידים בברלין, וצריכים להחיש את העלייה. עם איזה פקידים? הם פקידים שיש לנו מגע יומיומי, פקידי הממשלה, פקידי המשטרה וככה, שהיה לו הרושם שהיות והוא לא במקום, זה השפיע שיכולנו לקשור קשרים ועל ידי זה לעכב את הפעולה. מר לינדנשטראוס, האם זה נכון היה? לא, שום דבר. האם לך היו קשרים עם לא, אנשים? שום דבר. המצב היה מצב אובייקטיבי קשה ביותר. היה רצון מוחלט מכל תושבי ברלין וגם מן הפרובינץ, היה לנו לחץ עצום, יום ולילה באו מברקים ושיחות טלפוניות, ואני הייתי צריך לעבוד יום ולילה כדי להתגבר על זה. הייתה דרישה עצומה להגירה, אבל לא יכולנו למלא מחוסר אפשרויות. כן. אחר כך הוא אמר, זה צריכים לתקן, צריכים להחיש את ההגירה בכל אמצעים. הוא אמר, ihr müsst auf Touren kommen, ihr müsst auf Touren kommen. זאת אומרת בעברית... עליכם להגביר את הקצב. הקצב להגביר, כן. אני רציתי דווקא לבטא את זה באותה שפה שהנאשם אמר את זה בזמנו. ihr müsst auf Touren kommen, und אני דורש שאני אקבל כל יום 1,000 פספורטים, שזה המינימום. היושב ראש של הקהילה היהודית, מר שטייל ז"ל, הסביר לנאשם, או ניסה להסביר לנאשם שיש הרבה גורמים אובייקטיביים שלא מאפשרים את הפעולה, ושזה לא חוסר רצון, להפך, יש התלהבות להגירה. על זה ענה הנאשם, זה לא אכפת לו, אין לו שום עניין בזה, הוא לא נכנס לכל הפרטים, זה ענייננו, אם אין אפשרויות להגירה, עלינו לדאוג, עלינו להמציא לו את הפספורטים. אחר כך הוא עבר לשטח אחר, לשטח הפיננסים, והוא אמר, אתם צריכים, אם אנו מתקנים את המצב בברלין, עליכם לקבל בעתיד איזה מס נסיעה, מס הגירה.
אמרנו לו שכפי שאנו מבינים את זה, אנו צריכים להשתמש בכספים האלה כדי לממן את ההגירה של היהודים מגרמניה. אז זה הוא ענה בקול רם, הוא קרא, זה לא בא בחשבון, ואני רוצה גם כאן לצטט את המילים, אמנם הם היו מאוד גסות. Wovon sollen wir eure alten Säcke ernähren? הוא קרא את זה בקול רם, wie sollen wir dann eure alten Säcke ernähren? מניין נזין את השקים הזקנים שלכם. אחר כך הוא אמר שהשיטה בווינה מאוד יעילה, הוא יעץ לנו ואמר לנו אפילו שנהיה עוד יום או יומיים, אני לא זוכר בדיוק, בווינה, כדי להכיר את התנאים שם, ללמוד את השיטה שמאוד התלהב מזה, שזה הביא לתוצאות הרבה יותר טובות לפי דעתו כמו אצלנו. וזה בעצם, ואחר כך זה היה הסיום של השיחה, לסוף... רגע, מר לינדשטראוס, מה הייתה דרך שיחתו, מאופן התנהגותו של הנאשם במהלך השיחה הזאת שתיארת אותה עכשיו? כל השיחה לא הייתה מאוד גסה, וזה אני מצאתי מראש. כל האטמוספירה הייתה מאוד לא נוחה, והיינו כולנו, כל המשלחת הייתה מאוד מאוכזבת, מיואשת, מאוד מודאגת, מפני שראינו שכל העניין הזה שהוא ביקש להעתיק את השיטה של וין לברלין, ראינו בזה שינוי של כל הכף בעתיד בשביל ההגירה מגרמניה. ראינו את זה בדאגה גדולה. הוא אמר עוד לסוף של השיחה, הוא סיים ואמר, אני הזמנתי אתכם בתור נציגי היהדות בגרמניה, אתם אלה שנמצאים כאן, הם יהיו בעתיד אחראים עבור ביצוע של הפעולה ברוח שאני אמרתי, ואם לא, אז אתם בטח תבינו מה הגורל שלכם. ככה סיימנו את השיחה, נשארנו אני חושב עוד חצי יום או יום בווין, באנו גם בקשר עם הקהילה היהודית וגם המשרד הארץ ישראלי, כדי קצת לשמוע, ונסענו חזרה לגרמניה, כולנו בעצם תחת הרושם עד כמה שהמצב באלטרייך היה קשה ומיואש, היה עוד הבדל עצום בין המצב היהודים בווינה באותה תקופה כמו במצב של היהודים באלטרייך, בכל המובנים. וזה ראינו על כל צעד וצעד, גם בשיחות שהיו לנו אחר כך, למדנו באיזה כוח הנאשם ביצע את הפעולה, ובזמן שבאלטרייך היה לנו תהליך מ-33 עד אותה תקופה, והיו שלבים יותר שקטים ושלבים יותר בלתי שקטים. תודה רבה לך. דוקטור סרבציוס, יש שאלות? אין לי שאלות לעת. אני לא בדיוק הבנתי את העניין עם מס הגירה. כן. אני לא מעוניין במילים שנאמרו. מה היה הרעיון? זה לא הבנתי בדיוק. הרעיון היה שכל אחד שמקבל פספורט מן המוסד החדש, כבר בווינה היה כבר המוסד, והוא רצה שנביא את אותו המוסד לברלין גם כן. שהמוסד הזה ייקח מכל יהודי שמקבל פספורט להגירה מס מסוים. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial.
Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.